רגע לפני פסח, בעקבות ההחלטה על פתיחת השוק ליבוא ירקות, קיימו החקלאים הפגנה. במהלכה חולקו טונות של ירקות בחינם לעוברים והשבים. לטענת החקלאים, מחירי הירקות יורדים לשפל שמוביל לקריסה. הכתבה של טל מאיר. חברים, מוזמנים לקחת בעדינות. מחאת החקלאים הגיעה היום לתל אביב. כ10 טונות של ירקות ופירות חולקו על ידי החקלאים לעוברים ושבים, והכל בחינם. אני לקחתי עגבניות, אני לקחתי חסות, ירק. לקחתי דלורית וקולורבי, קצת עגבניות. קבענו לחלק ב10, כבר ב9 אנשים לקחו את התוצרת, וזה היה פה פשוט מדהים לראות איך אנשים מחבקים את החקלאים. התוצרת הזו הייתה מיועדת להשמדה. החקלאים מפנים אצבע מאשימה למשרד החקלאות על הורדת המחירים לשפל, מה שלטענתה מוביל לקריסה בענף. מעל 100 טון תוצרת חקלאית הושמדה בחודש האחרון, והחקלאים היום החליטו שהם באים ואומרים די, נשים לזה סוף, נביא אפילו בחינם את התוצרת לאזרח הישראלי לרגל חג הפסח, שיהיה לו תוצרת ישראלית על השולחן בליל הסדר, ולא תוצרת ממדינות כמו עזה, טורקיה וירדן. החקלאים מוחים על כך שמשרד החקלאות פתח את השוק ליבוא ירקות ופירות מהרשות הפלסטינית, ירדן וטורקיה. לדבריהם, המהלך משרת את המדיניות של רשתות השיווק כדי להגדיל את הרווחים שלהם על חשבון הצרכן. רוב האנשים שבעצם מגיעים צריכים ללכת לחנויות ולשלם מחירים שהם טיפה יותר יקרים. על פי נתונים שמתפרסמים ערב חג, במהלך החודש הקרוב, כ155,000 טונות של ירקות ופירות יושמדו בסכום של כ840 מיליון שקלים. על הממשלה לצאת בתוכנית לאומית להצלת מזון, שתייצר מערך תמריצים שיועדדו גופים שונים כמו רשתות השיווק, לתרום את המזון העודף שלהן לעמותות. אם ממשלת ישראל לא תבין, אנחנו נעבור לצעדים הרבה הרבה יותר קשים, ואנחנו לא מפחדים, אין לנו כבר מה להפסיד. ערב חג הפסח, כשכולנו נשב לשולחן הסדר ונהנה מהתוצרת שלהם, החקלאים ימשיכו לתהות האם יש עתיד לחקלאות במדינת ישראל. ממשרד החקלאות מסרו בתגובה, לקראת חג הפסח מתבצע יבוא נקודתי מצומצם מאוד שנועד לשמור על מחירי ירקות סבירים ולמנוע ניצול הזדמנות על ידי בעלי אינטרס על גב צרכני ישראל. יבוא זה מתבצע במשורה ובתאום עם ארגוני החקלאים. פשוט לא יאמן, מושמדים טונות של ירקות, אבל מצד שני צרכנים רוצים מחיר סביר. נכון, מושמדים בגלל הרגולציה. מדינת ישראל צריכה להוריד את ידיה מהרגולציה הזאת ולהפסיק את כל העניין הזה של השמדת ירקות. ומעבר לכל, אני מבינה את החקלאים, אני מבינה את המחאה שלהם, ועם זאת אני כן רוצה תחרות חופשית במדינת ישראל ושמחירים. כן, אבל יש אנשים עניים. באמת, יש פה אנשים עניים, יש פה אנשים שצריכים לקט אוכל. אנחנו מכירים את הדור, אנחנו יודעים מה זה. בשעה שיש פה כל כך הרבה אנשים עניים, אנחנו נאפשר להשמיד כל כך הרבה אוכל, אני בעד תחרות חופשית, אני בעד הכל, אבל אני הכי בעד שלא יהיו פה אנשים רעבים. אני לא מוכן שישמידו מלפפון או עגבניה אחת, כשיש בן אדם אחד שהוא רעב. זה בגלל רגולציה, זה מגוחך. בהחלט, ואנחנו נמשיך ונעקוב.